Happy birthday to you. הוא נגנב, הוא לא שמע אותי, אבל הוא רואה את השפתיים. בסדר. בסדר. אתה רוצה לשיר עם אמא? בוא תשיר עם אמא. אתה יכול לשיר עם אמא? טוב. אז בוא נשיר. 3, 4 ו... Happy birthday to... נו, תשיר. You. Happy birthday to you. אל תלחצי אותו, הוא לא רוצה, הוא לא צריך. Happy birthday, dear Raz. Happy birthday to you. כל הכבוד. שיב. תביא שאלה זה. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Razi. Happy birthday to you. ייי! תן לי צ'יפ. כל הכבוד. עכשיו אגרוף? כל הכבוד. זהו, מספיק. לישון. יום הולדת. יום הולדת. יום הולדת שמח היום, יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לרזי רז. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרזי רז. חג לא שמח ולא פורח, היום יום הולדת לרזי רז. חג לא שמח וזה לא